נפגשים בגישור, או נפגשים בבית המשפט, מערכת היחסים החברית נשמרת גם בסיטואציות האלו, ואז הלקוח מסתכל מהצד ואומר, מה? הם כאילו, הם חברים, אז איך אתה מבטיח מהכיוון שלך מצד אחד, לשמור על מערכת היחסים החברית, לתת ערכות על גבי ערכות כשצריך ותמיד צריך, ומצד שני, להגיד ללקוח, תקשיב, זה לא פוגע בך. אהלן לירון, מה העניינים? בסדר גמור, יאיר, מה נשמע? בסדר. אירחנו כמה וכמה אנשים חשובים בתחום שלנו בעולם המשפט ברשלנות רפואית, ואנחנו ממשיכים במסורת, ואנחנו מארחים היום חבר יקר. חבר מאוד יקר. עורך דין עופר סולר, שהוא מהטובים בתת ומהטובעים בתף. אמרת שאתם מארחים מישהו חשוב, אני הסתכלתי ימינה ושמאלה לראות איפה הוא, אבל אני לא רואה פה מישהו כזה. והנה, מאזינים יקרים, עופר סולר, לכל מי שלא מכיר. לכל מי שלא מזהה את הכל, הכל כך ייחודי. אני מסכים עם כל מה שאמרת, חוץ מהחלוקה לטובים בתת. זה הכל. הבנתי, כי אתה חושב שזה אתם. דיברנו בפרקים הקודמים על דברים שאני מציג כנתבעים, ואתה לא מסכים איתם. אז לטובעים בתף, טוב שהטובים בתת הם אנחנו. הבנתי. זה יצירתי. טוב, אוקיי. כן. טוב, עופר, מה שלומך? אני בגבולות הסביר. בגבולות הסביר בימים האלה. בימים האלה זה לא מעט, אני חושב. נכון. וזה קצת אסקפיזם בשבילי לבוא ולדבר פה על רשלנות רפואית ועל דברים מקצועיים, ולרגע להתנתק ממה שיש לנו מסביב. מהחדשות. ותודה רבה שהזמנתם אותי קודם כל, אני מאוד מעריך את זה, וראיתי מי התראיינו פה לפניי, נעליים מאוד מאוד גדולות, אני חייב לומר, אבל... אני בטוח שאתה תיכנס עליהם, אתה תחליק פנימה בקלות. אינשאללה. טוב, איתך אנחנו רוצים לעשות משהו שונה. לירון ואני מתקוטטים מדי פעם, אנחנו מדברים על טובים נתבעים. מאשימים אותנו שאנחנו לא מתקוטטים מספיק. כן, שמעתי כל מיני טענות עדיין, למה לא ענית לו, למה לא אמרת לו, למה לא מספיק ברור. יש לכם עוד לאיפה להגיע עם ינון מגל ובן כספית, זה עוד לא הגיע ללזרוק את האוזניות, ואני אתבע אותך וכל מיני כאלה. אני עוד לא הצלחתי להבין איך השניים האלה משדרים ביחד, אבל אני אולי פעם אגלה שהם בכלל לא אוהבים אחד את השני. זהו, אני מתלבט אם זה פוזה לטובת רייטינג. 80% לדעתי הצגות. בדיוק כמו הצגות שאנחנו עושים, אחד מול השני מדי פעם. אנחנו לא עושים הצגות. לא, אנחנו דיברנו לא מעט, דווקא בהקשרים כאילו פרקטיים וכאילו ענייניים, על מערכת היחסים שבין עורך הדין שמייצג נתבעים ללקוחות שלו. היה פה פרופסור איתי פסח, וזה עלה בשוליים, הבטחנו לו שאנחנו נשמע אותו שוב פעם, על התחושות של רופאים שמגישים נגדם תביעות רשלנות רפואית. זה עלה בפרק על לוחות הזמנים, אני קראתי לזה בירוקרטיה, אתה קורא לזה מנגנוני בקרה, נכון. של מערכת היחסים בין עורך הדין המייצג לבין הלקוחות. ואיתך עופר אנחנו רוצים לדבר על מערכת היחסים שבין עורך הדין שמייצג תובעים לבין הלקוחות שלו. וננסה להתחיל בחיתולים. סיפור מורכב. סיפור מורכב מאוד. נכון, לנתבעים נדמה שזה piece of cake. כן, זה piece of, אבל לא של קייק. איפה זה מתחיל? זהו, אז זה מתחיל, תראה. קודם כל, השוק היום, אני לא מגלה סוד, אני מניח אם ברור לחלוטין שהשוק היום הוא שוק, כמו בכל תחומי המשפט, כמעט בכל תחום שאנחנו נוגעים בו היום, השוק הוא שוק רווי, ולקוח שמגיע אליך, בין אם זה מפרסום, בין אם זה מהמלצה, בין אם זה אתה מרשה לי להגיד עופר שהוא רווי ובמידה רבה מאוד גם לא מקצועי? בטח, בטח, אתה תשמע, מי שמספיק שנים בתחום, אולי ישמע קצת מתנסה, אולי ישמע קצת, מתנסה זה המילה, אבל באמת פעם, אתה יודע, היו מספר מסוים של משרדים, שאתה ידעת שזה משרדים שעוסקים באמת ברשלנות רפואית, והיום אתה ברור שאתה רואה לא מעט אנשים שעושים את זה כהובי, מה שנקרא, ובסדר. או כטייטל יוקרתי למשרד. כטייטל יוקרתי, אבל בסדר, לא על זה אנחנו נראה לי נתרכז בשיחה. אולי אנחנו כן נגיע לזה בשיחה. יכול להיות, כי אני חושב שאפשר באמת לקחת, יש עורכי דין
שהם עורכי הדין שכולנו מכירים, שהם עורכי דין טובים, מקצועיים, שמבינים בתחום, ויש עורכי דין שמתעסקים בהמון המון המון נושאים, שראו בטייטל הזה של מתעסקים גם ברשלנות רפואית, משהו יפה, משהו סקסי, ואנחנו כולנו יודעים שבניגוד לא בניגוד, אנחנו לא נתייחס לענפי משפט אחרים, אבל כמה השקעה, תחום שלנו כמה הוא לא דורש. אני לא יודע, אני לא אמרתי, אני מאוד מאוד אוהב אותו. גם אני מאוד אוהב אותו. משהו באמת זה, אבל הוא דורש המון השקעה, הוא דורש הרבה למידה, זאת אומרת, עורך דין שמגיע לבית משפט לייצג את הלקוח שלו, ולא מבין את התיק שהוא מגיע אליו, הוא חותך חטא גדול מאוד. והרבה פעמים, ומצד שני, באופן טבעי, התגמול צריך להיות בהתאם, לא תמיד הוא בהתאם, ויש הרבה התמקחויות על שכר הטרחה, אבל שכר הטרחה שעורכי הדין המוכרים, הטובים, אלה שבאמת עוסקים בזה הוא מסוים, לא משנה כרגע כמה הוא, ואז מגיע עורך דין שזה על הדרך בשבילו, ואומר, מה, הציעו לך? אני לוקח לך חצי ממה שהוא הציע. אתה יודע, לירון, אני גיליתי משהו נוסף. שדווקא עורכי דין שלא מבינים, לוקחים שכר טרחה גבוה. באמת? זה אני לא מכיר, זה בכלל שערוריה אמיתית. זה משהו שהוא בהחלט רואים אותו, בהחלט. אז בקיצור, אם נחזור רגע לעניין, אז באמת הסיטואציה הראשונית היא קודם כל סיטואציה מחירתית כמובן, שבה אתה ניצב מול מישהו שהוא בגדר מתעניין כרגע, והוא מגיע ובוחן אותך ומעמיד אותך בדרך כלל, היום זה באמת ברוב המקרים מעמיד אותך בשורה אחת אל מול מתחרים בתחרות מלכת היופי של הרשלנות הרפואית, ואתה צריך לשכנע אותו שאתה באמת המתאים ביותר, ופה כמובן אתה צריך לעשות קודם כל כבר את איזון האינטרסים בין הרצון שלך באמת, בהנחה ואתה מעוניין בתיק, באמת לשכנע אותו שאתה האדם המתאים, ומצד שני, לא לחטוא ולמכור אשליות. למכור אשליות. וזה, אפשר לעשות על זה פודקאסט שלם על הסיפור הזה, אבל פה באמת אתה ניצב בפני דילמות לא פשוטות. בוא נצא מנקודת הנחה שאכן הגעת למצב ששכנעת את הלקוח, שאתה אכן העורך דין המתאים, והוא הפך ממתעניין ללקוח לצורך העניין. יש להבנתי, יש תקופה גם אחרי שהלקוח הגיע אליך ושכר את שירותיך, יש תקופה לא קצרה בדרך כלל, שבה הלקוח עדיין ככה בודק אותך, מה שנקרא. הוא קודם כל רוצה לראות שאתה באמת התיק שלו מטופל וכו' וכו' וכו', ואתה באמת עושה את כל מה שצריך וכו'. והדברים זזים מספיק מהר וכו'. אבל זזים מהר בעולם שלנו, זה אוקסימורון, זה לא קיים. אז אתה צריך באמת לתת את מלוא האינפורמציה, ושוב, אתה צריך לאזן בין לתת לו את הסיפור האמיתי, לבין למכור לו את האשליות, שיכול להיות שמישהו אחר מכר לו מבחינת כמה זמן זה ייקח, העיקר העניין זה בסופו של דבר מה השווי האמיתי של התיק. וזה הרבה פעמים באמת הנקודה שבה הרבה פעמים אתה יושב עם הלקוח, גם אחרי שהוא כבר לקוח, או להתחיל לעלות את השאלה הזאת באמת, ומה יהיה הפיצוי וזה, ואתה לא מוותר ואתה כן מוותר. ופה אני רוצה להגיד איזושהי נקודה, לעלות על איזושהי נקודה שהיא חשובה, שבאמת אתה הרבה פעמים נתקל בהבהוב הזה של הפיקפוק, בוא נאמר, של הלקוח, האם אתה באמת נלחם בשבילו עד הסוף, מה שנקרא, והאם אתה באמת תהיה מוכן ללכת, מה שנקרא, עד הסוף, ובאמת למצות את כל מה שצריך. אני חושב שברגע שאתה באמת עובר את הטירונות הזאת עם הלקוח בהתחלה, ואתה, הוא באמת רואה שאתה אמין, ונותן לו תמונת מצב אמיתית, ולא מוכר לו אשליות, ולא מספר לו סיפורים, והוא מתחיל באמת להבין שהוא הגיע לבן אדם שבאמת מילה אצלו זה מילה, והוא לא מייפה את המציאות וכו',
אז בדרך כלל מגיע איזה, לשמחתי, אצלי ברוב המכריע של הלקוחות, אתה מגיע באמת לשלב שהוא מתחיל להבין שהכל בסדר, והוא מתחיל להירגע, והוא מתחיל להבין שאתה באמת בצד שלו, מה שנקרא, ב100%. אני רוצה לעצור אותך פה ולשאול אותך שאלה שמעניינת אותי. כן. לי יש כמה תביעות שאני מייצג טובים, אבל ברור שהמסה העיקרית שלי זה תיקי מדינה. כן. אבל משהו שאני נתקל בו לא פעם ולא פעמיים, הרי בסופו של יום, גם אלה שמאזינים, עורכי הדין שמאזינים בתחום הזה, ואחרים שמאזינים, אז אולי הם מכירים או לא, אבל מערכת היחסים בין עורכי הדין בתחום, בין עורכי דין שמייצגים טובים לעורכי דין שמייצגים נתבעים, היא כמעט ברוב המוחלט של המקרים מאוד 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 חברית. נכון. אנחנו נפגשים בכנסים שהם, אפילו הכנס הוא חלק שולי שבהם, נניח הכנס השנתי באילת, נפגשים, יוצאים בערב לשתות משהו וכאלה. למנקיז. כן, משהו אחר באילת כבר 70 שנה. ואז יש סיטואציה, נפגשים בגישור, נפגשים בבית המשפט, מערכת היחסים החברית נשמרת גם בסיטואציות האלו, ואז הלקוח מסתכל מהצד ואומר, מה? הם כאילו, הם חברים, אז איך אתה מבטיח מהכיוון שלך מצד אחד, לשמור על מערכת היחסים החברית, לתת ארכות על גבי ארכות כשצריך ותמיד צריך, ומצד שני, להגיד ללקוח, תקשיב, זה לא פוגע בך. אז זו שאלה טובה. שתדע, לא יודע אם לכמה מהפודקאסטים הקודמים האזנת, כל השאלות שלי הן שאלות טובות. ברור, גם של יאיר אגב, גם של יאיר ברובם המכריע, אני חושב. אתה אומר שהיו כאלה שלא. תראה, אני דוגל באיזו מדיניות משונה שנקראת האמת בדרך כלל, שבדרך כלל מתבררת כמדיניות הכי משתלמת. אני בדרך כלל אומר ללקוחות, וברוב המקרים זה מתקבל בצורה דווקא חיובית. אצל, בוא נאמר, לקוחות שרמת האינטליגנציה שלהם היא בסדר פלוס וצפונה, מה שנקרא. אני אומר להם, תקשיבו, זה ברנג'ה קטנה, במציאות כאילו, אני מתאר להם, אני מכיר את עורכי הדין של הצד השני, אני הרבה פעמים אומר להם, תקשיבו, הגשנו את הכתב תביעה, קיבלתי היום טלפון מהצד השני, מהמשרד של XYZ, אני מכיר את המשרד מצוין, היה לי תיקים מולם, סיימתי תיקים מולם, אנשים רציניים, אנשים הגונים, לא אנשים שמחפשים סתם אתה מדבר על מייצגי נתבעים? כן, כן. לא, זה מה שאני אומר ללקוחות, כן. לא, אני באמת אומר בדרך כלל, תקשיב, זה בן אדם שאני מכיר, זה בן אדם שברור שהוא עושה את העבודה הכי טובה בשביל לייצג את הלקוח שלו, וברור שהוא ייתן את הפייט שצריך, זה לא זה, אבל אני מכיר את המשרד, משרד ענייני, וסיימתי מולם תיקים וזה, בדרך כלל מתקבל דווקא בהבנה ובתגובות טובות מול הלקוחות. הלקוחות ברובם מבינים שזה לא סרט הוליוודי שעכשיו קופצים בבית משפט עם אובג'קשן וכל מיני הצגות כאלה. רובם מבינים את הדבר הזה ומבינים שזה רובם בדרך כלל עושים שיעורי בית והם באים וכבר אומרים יופי, אז יביא לגישור וכל מיני דברים כאלה. בדרך כלל זה באמת במיוחד יותר בתיקים הגדולים, והזה, הם מבינים שהעובדה שיש בינינו הבנות, ויש בינינו מערכת יחסים הגיונית, היא לא כל כך באוכריהם. אני חושב שזה משהו שאני לא נתקלתי במצב שלקוח צעק עליי, למה נתת לו דרכה לכתב הגנה או משהו כזה, או התעצבן. הם מבינים שזה מתנהל בצורה עניינית. אני לא זוכר שנתקלתי בלקוח שבא ואמר לי, טוב, תקשיב, תכסח לו את הצורה, או כל מיני דברים טיפשים כאלה. מעניין. זה קיים. זה קיים, אני מניח, אבל אני באמת, אולי מזלי. השאלה של לירון, היא מכוונת למקום מאוד מורכב, למקום של אמון. כן. למקום של אמון, ולהנחות של חוסר אמון, או הנחות של אמון, שלא מתבססות לשום דבר אמפירי. אמת. וזה לא מה שאתה אומר, אלא המקום שאתה נוגע בו. והוא כל כך, הוא משהו שמלווה את מערכת היחסים שלנו עם הלקוחות שלנו לאורך כל הדרך. נכון. קיים מתח בכל כך הרבה רבדים.
זה נכון שלקוח ששכר את שירותנו, בבסיס נותן בנו את האמון הבסיסי. אני מבין לחלוטין למה אתה שואל את השאלה, למה לירון שאל את השאלה, אם הוא מגלה שיש לך מערכת יחסים טובה, אפילו חברית עם הצד השני, אני אשאל את זה בצורה יותר קיצונית ממה שאלת, אם אתה לא תמכור אותו. בסדר? זה משהו שהוא גם נובע מהשיטת גביית שכר טרחה שלנו, שנגבה בסופו של דבר, בסוף באחוזים מהסכום. אז לכאורה, יש לנו אינטרס שזה יהיה הסכום הכי גבוה בעולם, אבל יש לנו אינטרס שזה יהיה מהר יותר. אז קיים מתח נורא נורא מובנה. אבל אני רוצה לשאול אותך, עופר, על נקודה שלפחות אני מגלה בלא מעט תיקים שהיא רגישה. כן. אתה יודע, לקוח מגיע אלינו עם הסיפור שלו, עם העובדות כפי שהוא רואה אותן. הוא בטוח ב1,000,000,000% שהתיק שלו לא רק הכי צודק בעולם, שהוא גם מכיוון מאוד מאוד מסוים. כן. ואתה מגלה שהכיוון הוא בכלל אחר לחלוטין. כן. ואתה בטוח ב1,000,000% שאלמלא אתה, הכיוון הזה לא היה מתגלה בכלל. ואני לא סתם אומר, אתה בטוח. זה אובייקטיבי לגמרי. יכול להיות שכל עורך דין אחר היה מגלה אותו דבר. אבל אתה בטוח ב1,000,000% שהיצירתיות המופלאה שלך היא זו שבנתה את התיק. כן. ואתה נאבק בשיניים כדי לשכנע את לירון או את חבריו גם באחריות וגם בשווי הנזק. ואז בא לקוח ואומר לך, תקשיב, אתה לא בכיוון. חצי. אני רוצה לדבר לא על הפן המקצועי או הריאלי, על הפן הרגשי פה. איפה זה שם אותך? איך אתה פותר את הבעיות האלה? כי בכל זאת, אני לפחות מצא את עצמי, כמעט בכל תיק מחדש, מזדהה לחלוטין. אז איפה... עד כמה אתה רואה את עצמך כפסיכולוג מול התובע במקרים האלו? וואו, זה בהחלט מרכיב משמעותי מאוד בעניין הזה. יש לי נאומים שאני כבר מתורגל בהם, כן, שאולי נשמע לא אמיתי, אבל זה דברים שאני יודע שהם חשובים להגיד ללקוח, וחשובים שהוא ישמע. אני בדרך כלל מנסה להסביר ללקוח ולהציג בפניו, וברוב הלקוחות שוב באופן שלפעמים אולי אפילו מפתיע, אבל כן מעריכים את זה. אני בא ואני אומר לו, תקשיב, ברור לי לגמרי שאתה בטוח שהתיק הוא חף מקשיים וחף מזה. חשוב לי, אני עושה את זה בכל תיק, חשוב לי שאתה תבין איפה הנקודות החזקות שלנו ואיפה הנקודות החלשות שלנו. וכשאתה בא ואתה מדבר עם לקוח ואתה בא ואתה אומר לו, אני פותח איתך באמת את כל הדברים, אני לא מוכר לך סיפורים, אני אומר לך את הדברים כהווייתם, כי חשוב לי שאתה תהיה חלק מהתיק ואתה תבין את התיק. רוב האנשים מבינים את זה, ובאמת רוב האנשים זה גם מעריכים את הכנות הזאת. אנשים בדרך כלל, שוב, אולי שמע קצת נאיבי, אבל באמת רוב האנשים, כשהם מרגישים כנות והם מרגישים שאתה באמת אמיתי איתם, הם קולטים את זה. זאת אומרת, אתה מסתכל להם בעיניים והם קולטים שאתה לא מחרטט אותם, בדרך כלל, אוקיי? בדרך כלל, ברוב המכריע של המקרים, ואני חשוב לי להציב בפניהם באמת גם את הדברים הלא פשוטים בתיק. אני אומר להם, תקשיבו, אין תיקים חפים מבעיות. ויש פה נקודה 1, 2, 3, 4. מצד שני, יש לנו נקודות חזקות, 5, 6 ו7. זה ברור לחלוטין שבצד השני ידגיש את הבעיות בתיק. ברור לחלוטין שאנחנו נדגיש את הדברים החזקים. ברור לחלוטין גם שבסוף, כמו שאתם בוודאי יודעים, רוב התיקים האלה בדרך כלל נגמרים באיזשהו הסדר. רוב האנשים גם, יש מיעוט מסוים שמגיע לוחמני מראש, ואני רוצה פסק דין וכל מיני כאלה. זה שוב פעם, אני אולי, יש לי מזל, אבל זה לא הרוב המכריע, ממש לא, זה ממש לא הרוב המכריע. אבל זה קיים. נכון, זה קיים פה ושם, אבל הרוב באמת מבינים ויודעים שבסוף התיק הזה כנראה ייגמר באיזשהו הסדר, ופה אני מתחבר אולי דברים שכבר דיברתם בעבר בפודקאסים הקודמים, באמת הנושא של גישור, לפעמים כן עוזר באמת לבנות את האמון הזה, ולהראות שעוד גורם העריך את התיק, והסתכל על התיק ונתן להם את הצדדים החזקים מול הצדדים החלשים.
בדרך כלל בשלבים האלה, כבר שאנחנו מגיעים באמת לשלב כזה מתקדם בתיק, הם יודעים, הלקוחות יודעים שאתה, אמורים לדעת שאתה בצד שלהם ב100%, ואתה עשית את כל מה שצריך, ונדיר שאני מצא את עצמי בעימות פרונטלי מול לקוח, שהוא בא ואומר, תקשיב, אתה בכלל לא בכיוון. לא בכיוון, אתה בכלל לא בזה, אני גם עושה איזושהי עבודת הכנה, אתה יודע, על הכיוון של הדברים, ברור. זה, כן. אתה אומר ללקוחות את שווי התיק? בתחילת התיק, לא. אני אומר להם, תקשיבו. בוודאי שמגיעים, אז אני לא יכול להגיד להם, אני בא ואני אומר להם, תקשיבו, בוא נראה את חוות הדעת שלנו קודם כל, ונבין מה קורה. ואז אנחנו קולמים את החוות דעת שלהם, ואומרים, טוב, אז בא שווי התיק, ואז אני אומר להם, רגע, אבל בוא נראה את החוות דעת של הצד השני, ואז נבין מה באמת שווי התיק. ואז אני אומר להם, טוב, אבל בוא נשמע מה המגשר חושב. בקיצור. קיצור מורח אותם. משכים אותם לאט לאט. תראו. אני אגיד לך למה שאלתי את השאלה הזאת. אוקיי. קודם כל, כי לי, ברמה האישית, אני מדבר בכנות, יש קושי עם העניין הזה. אני אומר. איזה עניין? של להגיד את שווי התיק. כבר בהתחלה? לא. בפגישה הראשונה אני יכול לתת סדרי גודל, רק למי ששואל באופן מאוד מפורש ומתעקש לדעת. ברוב הפעמים אני אומר לאנשים, עזבו, תחכו, בואו באמת נחכה לחוות הדעת, נבין את הסיטואציה, ואז אני אהיה יותר חכם. מי שמתעקש, אני חושב שיש לי מספיק ניסיון להעריך תיק גם בלי חוות דעת, ואז אני אומר את הסדרי גודל. אבל מה אני מוצא שקשה? דיברנו על כנות ועל אמת ועל פתיחות. אני נתקל לא מעט פעמים במקרים, שככל שאני מדויק יותר לכיוון האמת, ועוד שנייה נדבר מהי אמת, בסדר? אני מאמין בלב שלם שהתיק שווה מיליון, ואני נאבק עם לירון במשך חודשים במשא ומתן על סביב ה1,000,000 ש"ח, והלקוח שלי מעודכן, כי אני אומר ללקוחות בדיוק היכן הדברים עומדים, ואז אני מרים לו טלפון ואני אומר לו, השגתי לך 800. זה מאכזב אותם ברמות יוצאות דופן. ואני מכיר לא מעט עורכי דין, שמנהלים משא ומתן על 1,000,000, ומספרים ללקוח שמנהלים משא ומתן על 500,000, ואז הם מסיימים ב800, והלקוח מרוצה עד השמיים. המספרים הם אותם מספרים, התיק הוא אותו תיק, הדרך אחת אמיתית, אחת שקרית, מהשקרית הלקוחות מרוצים, מהאמיתית הלקוחות נורא קשה להם איתם, ועוד שנייה אני אגיד גם משהו על המספרים, על איך אנחנו מעריכים מספרים. תראה, הלקוח הרבה פעמים, אני מבין מה שאתה אומר, והפיתוי לעשות את זה קיים. אני חייב לומר שהפיתוי לעשות את זה קיים, כי אתה לפעמים גם בא ואומר, אני עושה את זה לא בשבילי, אני עושה את זה בשבילי בסדר, אבל אני מייצג אדם. לא, אבל זה גם טובת הלקוח, כי ההצעה של לגמור את התיק ב800 או זה ייגמר ב800 ככה או ככה. זה הצעה מצוינת, זאת אומרת, זה המון כסף, זה באמת מה שהתיק שווה, ובפסק דין הוא לכל היותר שווה 1,100,000, והסיכון הוא כך וכך וכו' וכו', אז עזרתי לו, זה לא שמכרתי אותו, כן? אז הפיתוי לעשות את זה קיים. תשמע, אפשר לעשות את זה, אני אומר בזהירות, אפשר לעשות את זה בחצי קלאץ'. זאת אומרת בשוליים ועם הלקוחות הרלוונטיים. בשוליים ועם הלקוחות המתאימים, ולהגיד לך שאני מעולם לא שמתי בצד, זה בתיקים גדולים של 2.5 מיליון, לא שמתי בצד עוד 200,000 שקל בשביל להביא ללקוח בסוף ולהגיד לו שיהיה מרוצה. קרה. קרה, אני מודה, קרה, לירון? קרה, זה, אתה יודע, זה אולי לא יפה להגיד, כן. וזה אולי לא נשמע מאוד מקצועי, אבל אתה יודע מה, אני מאוד הופתע אם מישהו יכול לשים את ידו באש, ולהגיד שהוא לא עשה את זה מעולם, זה נראה לי מאוד מאוד מאוד. כשאנחנו התחלנו את הפודקאסט הזה, לא חשבתי שנגיע לשאלה הזאת, וכששאלת את עופר את השאלה הזאת, אז הורדת אוזניות והלכת להתפנות. הדבר הראשון שעבר לי בראש זה, למה, כאילו, הרי התובע מגיע לגישור, או לא מגיע לגישור, אתה מגיע לגישור, המגשרת מציעה 1,000,000 שקל, נניח, הנתבע אומר לך, תקשיב, אני חושב שההצעה הזאת היא מאוד גבוהה, או 1,200,000, 1,200,000 מאוד נוח לי, הצעה מאוד גבוהה, קח בחשבון כבר עכשיו, אנחנו נצטרך לדבר, מחר, מחרתיים, בעוד שבוע,
זה לא יהיה 1,200,000. התיק הזה לא יגיע לאישורים במדרגים של 1,200,000. בואו נסכם על 950, מעניין איך הגעת למספר הזה של 950, קשור לאיזה דמות מסוימת ומתנהל, לא, קשור לדמות מסוימת אצלו במיליה. כן, 990 גם בסדר. מתחיל בחטא. ההוא שלא מאשר פשרות, ואם הוא מאשר הוא לא משלם. או שלוקח לו 1.5 שנה. לא יודע על מה אתם מדברים. החשב הכללי באוצר. באמת, לא ידעתי. לא, אמרת שאתה לא יודע, עזרתי לך. ולא לוקח לו 1.5 דיברנו על זה שיש מנגנוני בקרה, דיברנו על זה בפרק קודם. הבנתי. לא נפתח את זה שוב. אבל תוך כדי השאלה, אמרתי, אז רגע, אז למה אתה באמת לא אומר ללקוח שלך, תקשיבו, ההצעה שהמגשרת, דיברנו עם המגשרת, והיא הציעה 800,000. קודם כל אני מזכיר לך, אני לא דיברתי עם המגשרת, אני מדבר ישירות עם עורך הדין של הצד השני. אותו סיים מבחינתי. ובסוף הוא יחזור אליך עם 950, אתה תצא מצוין מבחינת הלקוח, הלקוח יהיה מרוצה, כי הוצאת לו יותר ממה שהוא ציפה לו, ואז, לפני ששאלת אותי את השאלה הזאת, עבר לי בראש, רגע, ונתבעים עושים את זה, ואמרתי לעצמי, נראה לך? כאילו, למה דרישה, הציפייה כאילו ממך כמייצג טובים, כאילו מתקבלת בצורה סבירה שאתה... לקוח זה לקוח. שאתה תחרטט במרכאות או לא במרכאות הלקוח, ואני, אם אני הולך לעשות את זה, הלקוח מפסיק לעבוד, זה משבר אמון רציני, והלקוח מפסיק לעבוד איתי, לשאלתך, בחיים, לא דיווחתי ללקוח על סכום גבוה יותר מהצעת המגשרת, כדי שהוא, ההורדה שלו אחרי זה, תגיע לאיזושהי הצעת פשרה. מנגד, כשהצגתי טובים, היו סיטואציות שכן עשיתי. למה ההבדל? למה אם טובים זה יותר נוח? אני אגיד לך, כי, שוב, אני חושב שזה בסופו של דבר קשור לכסף לטובים. יש, התפיסה שלהם את הסכומים האלה היא הרבה יותר משמעותית מהתפיסה של מערכות גדולות. זאת אומרת, 1,000,000 שקל לבן אדם פרטי שווים הרבה יותר מ1,000,000 שקל לגוף ממשלתי או לגוף רפואי אחר. אז כשהוא יודע שהוא אמור לקבל 800,000 ופתאום הוא מקבל 1,200,000, מבחינתו זה... פייס. ממש. ומצד שני, כשאתה מהצד השני, הלקוח שלך פשוט רואה אם אתה תעשה את זה. אני לא חושב שהלקוח שלי יראה אם אני אעשה את זה, כי הלקוח שלי לא מתקשר למגשרת, הלקוח שלי לא בוחן את זה, הלקוח שלי לא ילך להסתכל אחרי זה מה הייתה ההצעה, ותיאורטית זה יכול להיות מאוד פשוט להגיד שהמגשר, או המגשר, או בית המשפט, או לא משנה מי הציע טיפה יותר, אבל אני רוצה להאמין שאצלנו במשרד, אני כמעט בטוח שאצלנו במשרד זה לא קיים, כי אני מכיר את הגישורים, מכיר את ההצעות, מכיר את הנפשות הפועלות. אני מאמין שגם במשרדים אחרים שמייצגים נתבעים זה לא קיים, זה משהו שהוא בצד שלנו לפחות, בצד של ההגנה, וגם כשאתם חושבים עליו פה, נתפס כמשהו הרבה יותר קיצוני מאשר מה שנקרא למסור ללקוח, אוקיי, 800, לא 1,000,000, ואז להעלות את הסכומים במסגרת הסכם הפשרה. זה נשמע משהו יותר מתקבל על הדעת, וזה משהו שלא מתקבל על הדעת, נקודה. במציאות, אבל בסופו של דבר לקוח הוא לקוח, כמו שאמרנו, וזה חמור באותה מידה לכאורה, ואני מסכים איתך, אבל אני בהחלט מסכים איתך שגם בתפיסה שלי, כאילו אם הייתי שומע שמשרד נתבעים עושה את זה, זה היה מעורר אצלי פלצות, ואצל טובים אני אומר בכנות, אני חושב קשה לי לחשוב מישהו באמת יוכל להגיד שבעולם הוא לא עשה דבר. אתה יודע מה, אני חושב שזה דווקא נעוץ בנקודה אחרת. אני חושב שזה נעוץ בנקודה של, בעוד נקודה, של מה השקר. אם אתה עכשיו הולך ומציג הצעה גבוהה יותר ללקוח שאתה מייצג, כדי שהוא יסכים להצעה אמיתית, אז אתה פוגע בו. כי ההצעה האמיתית הייתה הרבה יותר נמוכה, ויכול להיות שהוא מבקש להפריט מפה, אבל כשאתה מציג סכום נמוך מידיעה, שאתה תוציא יותר כסף ללקוח, אז אתה בסך הכל, כאילו השקר שלך הוא שקר, סוג של שקר לבן. שקר זה שקר זה שקר. תראה, זה לא מדויק,
כי כשאתה מציג סכום יותר נמוך, אז אתה משאיר לעצמך מרווח הרבה יותר גדול במשא ומתן, לקבל גם טיפה לפחות ממה שאולי יכולת לקבל, אם היית מציב לעצמך רף גבוה. אבל אני אגיד לך איפה בכל זאת, באיזה מנעד, באיזה תחום, למה זה כן יכול להיות רלוונטי לפעמים, למרות ששוב, אני לא יוצא לי לעשות את זה, ואני גם משתדל שלא, ואני לא מוצא את עצמי, לפעמים אני צריך להיאבק עם עצמי, לא להיות יותר מדי גלוי ופתוח ומשתף. אני לא נותן מספר לא נכון ללקוח, אבל לא תמיד אני אומר לו איפה אנחנו בדיוק עומדים, מהטעם הנורא פשוט שגיליתי יותר ויותר לקוחות, שלא מבינים למה הורדתי 100,000 שקלים, למרות שזה הדבר הכי סביר בעולם. ולא משנה כמה אני אסביר להם, וזה בדיוק מה שרציתי להגיד, באיזה מנעד זה כן. הרי אין טבלה. בדיוק. אין איזושהי טבלה או גרף או רשימה של כמה שווה כל פגיעה בנזקי גוף וברשלנות רפואית. הלקוחות שלנו הרבה פעמים באמת, קלולס הם לא קלולס, כי הם יודעים בגדול מאוד, אבל הם באמת מאוד קשה להם להעריך את הדברים. זאת אומרת, הם אתה יודע, בשבילם זה כל העולם. אתה יודע, א', בשבילם זה כל העולם. ב', אם הם הולכים וקונים כיסא או מחשב, אז הם יודעים מה השווי האמיתי שלו באיזה. קשה מאוד, זה מוצר שהוא מאוד אמורפי ומאוד קשה להשוואה, הם מאוד מאוד יהיה להם מסובך לבוא ולהגיד האם זה המון או מעט בגבולות הגיוניים כמובן. אז כן, ואז באמת אתה אמרת נקודה מעניינת שאתה יכול להגיע למצב שבו אתה אומר ללקוח, אוקיי, אנחנו מדברים על 900, ואז לחזור אליו בסוף ולהגיד לו, טוב, תקשיב, זה 800,000 שקל, והוא מבחינתו, אתה פישלת בענק. נכון. כן, וזה ברור לחלוטין. למרות שזה סביר וזה סביר באותה מידה בדיוק. שזה סביר באותה מידה, ואם היית, סליחה על הבוטות, אבל אם היית משקר לו ואומר, תקשיב, אני נלחם איתם על 700, ואז בסוף היית בא והיית אומר לו 800, אז היית יוצא סופרמן. נכון. כן, אז זה, וגם, אתה מבין, ויכול להיות שהוא יפוצץ את הפשרה גם על זה שאתה ויתרת וזרקת 100,000 שקל לפח, זה בשבילו המון כסף, זה המון כסף בכל קנה מידה, אבל בשבילו זה המון כסף, ואתה יצאת פרש, אוקיי? חד משמעית. אז, ויכול להיות שהתיק לא ייגמר גם. ויכול להיות שיצאתי הכי טוב בעולם, אבל ככה הוא מרגיש שאני יצאתי פחות לוחמני. כן. וזה במיוחד, מתי זה קורה? הרי פשרה היא בסוף. אחרי שהלכתי מכות בשבילו עם חצי עולם, ויצרנו תיק יש מאין, ובמשך 2 נלחמתי, ופתאום פוף, זה מסתיים. זה איזשהו אנטי קליימקס כזה, שלא מעט לקוחות קשה לקבל. כן. קשה לקבל את הסוף הזה, ואז הם עושים דבר נורא מעניין, ועופר תספר לי אם זה קורה לך. הם הולכים להתייעץ. היום הרי לכל אחד יש בן דוד, ולכל אחד יש חבר, וכל אחד גם שואל באינטרנט. ואתה יודע מה התיק הכי קל בעולם לעורך דין? מה? התיק שהוא לא מטפל בו. נכון. זה התיק הכי קל בעולם. זה התיק שבו אתה יכול להצטיין באמת, להראות את כישוריך. כן, להגיע להערכות נזק. גבוהות ומטורפות. כן, אז אתה מבין. ואז הוא בא אליך עם מספרים פנטסטיים שלא קשורים בינם לבין התיק כלום, לאף תיק בעולם, לא לתיק שלהם. אבל אנחנו תמיד מצטיינים בלהעביר ביקורת על תיקים שלא אנחנו מטפלים בהם. כן. אבל כן, זאת נקודה מעניינת. זה נקודה לא פשוטה, ולכן אני אומר שהתחלנו קודם לדבר על העניין של הקניית אמון של הלקוח וכו' וכו' וכו'. לכן אני אומר, באמת, זה אולי נשמע טריוויאלי, אולי נשמע נאיבי, שוב אני אומר, אבל זה כל כך חשוב בדרך, לבאמת להשיג את האמון של הלקוח, אתה יודע, זה נשמע דברים שהם אולי מיושנים כאלה, ואתה יודע, וכאילו של פעם וזה, אבל זה באמת כל כך חשוב להראות ללקוח, שהוא לא, בשום פנים ואופן לא יתפוס אותך, אפילו לא בבלוף הכי קטן של כן פניתי, כן המומחה כבר זה, כן זה, ולעמוד באמת בהבטחות שלך, שאם יש בדיקה, אז באמת יש בדיקה, ואם יש כבר מועד לבדיקה, אז זאת אומרת, שלא ירגיש שאתה לא איתו. לא איתו, כי זה אמון מאוד מאוד שברירי, ופה באמת בסוף, אתה פודה את הצ'ק הזה,
תרתי משמע. של ההשקעה. כי אתה באמת, הוא בא והוא אומר, אוקיי, זה באמת מה שאפשר להשיג פה, אני מאמין לך, ואז אתה באמת, זה הרגשה נהדרת שבא לקוח ואומר לך באמת, אני יודע שאתה עשית את המקסימום, ואתה יודע, זה באמת הרגשה טובה, אתה יודע, שאתה מרגיש שעשית משהו טוב. שעשית משהו טוב, והוא מעריך. אני רוצה לסיים עם שאלה מעניינת, כי אנחנו דנים פה בפן המקצועי, במערכת היחסים מול הלקוח, ואנחנו באופן כללי, כולנו עוסקים בנושאים שהם, אולי דיברתי על זה עם יאיר באחד הפודקאסטים, על זה שאולי זה מה שהופך אותנו, את מערכת היחסים אלינו לכל כך טובה, זה שאנחנו עוסקים בנושא שהוא כל כך טרגי. נכון. והשאלה שלי אליך היא, האם היה סיפור במהלך התקופה שלך שגרם לך, מה שנקרא להזיל דמעה? וואו, תקשיב, היה לי פעם תיק. קודם כל אני חייב לומר אני טיפוס די רכרוכי, אני חייב להודות, אני באמת, נדמה לי שכולנו, אתה יודע. אני מסוגל, אני באמת מתרגש מדברים בצורה באמת מביכה לפעמים. לא נעים לי לספר באיזה סדרה בכיתי לאחרונה. אבל באמת, אתה יודע, היה לי... בייבי בום, נכון? היה לי... לא. בייבי בום, ממש, כזה ציני, נו. הסתבכתי עם יוגב עכשיו. וואי, וואי. להגיד את שמו במפורש, טוב שאתה לא... בייבי בום סדרה מצוינת. אנחנו לירון. רואים אותה בבית. תזמין לפה את פרופסור יריב יוגב, נדבר איתו גם על בייבי בום, הכל יהיה בסדר. הוא עוד יבוא. טוב. סליחה, יוגב, אוהבים אותך. בקיצור, קודם כל היה לי תיק שסיימתי למישהי באמת מדהימה, שהיא אם חד-הורית, שיש לה ילד עם אוטיזם, בעקבות שינוי בצ'יפ גנטי, והיא באמת עם השקיעה בילד שלה, באמת את נשמתה וכל שקל שיש לה, שולחת אותו לרכיבה על סוסים וליטוף חייזרים ומה שאתה לא רוצה, ובאמת מאמינה בו ונותנת את נשמתה לילד הזה, והיא בכלל לא ידעה שהיא יכולה לתבוע, והגיעה אליי, לא משנה, יהיה לנו הרבה זמן, אז אני לא אספר את כל הסיפור, באמת בסוף הוצאתי לה סכום מכובד מאוד מאוד מאוד, תקשיב, היא התרגשה והיא בכתה, ואני התחלתי לבכות, כמו, עכשיו היא הייתה בהלם שאני מתחיל לבכות מההתרגשות שלה, זה היה הזוי ברמה, שאתה יודע, כי זה, תקשיב, זה היה באמת game changer ברמה מטורפת, כאילו, זה הצלת חיים של ממש. זה ברמה של game changer היסטרי, כאילו, ברמה שהיא מסוגלת לתת עכשיו לילד שלה באמת דברים שהיא לא דמיינה שהיא מסוגלת לתת, וברמה של באמת של גם רווחה כלכלית לה, והיא באמת גם הייתה בן אדם טוב, חרוץ, ועובד, ורציני, ובאמת מכלום בנתה את עצמה, בשבילה ובשביל הילד שלה, בשבילי באמת, אתה יודע, אני הייתי בעננים מהדבר הזה, וכן, תשמע, זה דברים שהם, אתה יודע, זה באמת דברים שהם חומר שממנו עושים סרטים, אתה יודע, זה לא עוד חוזה, זה לא עוד איזה, זה באמת כיף. וזה העולם שלנו. וזה העולם שלנו, וזה כיף, בגלל זה התחום הזה הוא מעניין כל כך, והוא מרגש כל כך. ואולי זה יפתיע אתכם ואולי לא, אבל גם אנחנו, כשאנחנו מקבלים תיקים שהם באמת חריגים באופי שלהם, גם אצלנו מזילים דמעות לפעמים. נדמה לי שאני יודע באיזה תיק. לא יודע, בכמה, אני יכול להגיד לך שבכמה. יש תיקים שבאמת קשה להישאר אדיש, בהחלט. נשמע לי רגע טוב לסיים. כן. תודה, עופר. תודה שהזמנתם אותי, באמת תודה. היה לי כיף אמיתי. תודה, עופר. כל טוב. ביי. ביי.